חובת המציאות מהפרספקטיבה הזאת. אבל אם תמיד בראש היה לך שזה יש, זה אין, אבל בו זמנית את יודעת בתוכך שתמיד יש ותמיד אין ותמיד יש ואין ואחד, אז את חובה אחרת את יש ואת אין. תסבירי. אז אמרתי, אז יש איזשהו ארגן של אמונה, שאנחנו מאמינים. כמו למשל, כמו שהסברת, שאני בחלום, קורה משהו בחלום. כל עוד ואני לא מרגישה שזה חלום, אז אני באמת פוחדת. אבל אם יש לי איזושהי ידיעה שאני בתוך חלום... סבורה זה ב-100%, הוא לא אומר אותי רבי, מה יקרה? אז כן. אז יש לי יותר, יש לי יותר אומץ. כאילו בוא, אני אמליץ לך, יש סרט שנקרא התחלה. תסתכלי בו, תראי אותו. לא הכל מושלם, אני לא מסכים עם כל מה שנאמר שם, כמובן זה לא מייצג וזה, אבל יש שם רעיונות מעניינים. אוקיי. Okay. שאתה מודע לכך שאתה בתוך חלום, אתה מודע לכך שאתה בתוך חלום, ויש שם סיפור שלם על העניין הזה. אוקיי. Okay. תתבונני, זה כחומר למחשבה עכשיו. אוקיי. וזהו, זאת אומרת, וכל עוד אני בתוך חלום, אז, ואני לא יודעת שאני בתוך חלום, אז אני באמת חווה פחד וכל מה שמתרחש. את חווה רק את הנפרדות. רק את הנפרדות. עכשיו, החלום קיים. אתה לא יכול להגיד לא קיים. הוא קיים. הוא קיים. כשאתה חולם, מבחינתך זה קיים. זה לא משנה לך שזה חלום. חלום, אז מה? אבל זה קיים. כן. אני לא אומר שזה לא קיים. זה קיים. רק תדע לך שזה חלום. מה זאת אומרת תדע לך שזה חלום? כוונה תחווה את זה מאוד כיוון, מאוד היבט. כן. עכשיו, אם אתה לדוגמה, ביום יום, מאמין לעצמך, מה זאת אומרת מאמין לעצמך? הכוונה היא שאתה כאילו, מה שבא לך בראש, אתה אומר, יאללה, זה נכון. אז מה שבא לי בראש, שזה יהיה, זה אין. אז זהו, אז אתה כל כולך בחווה של זה יהיה, זה אין. אבל אם אתה ביום יום אמיתי, מה זאת אומרת אמיתי? שאתה לא מעיז לשקר לעצמך בשום דבר. לדוגמה, אם את לא בטוחה במשהו, אל תעיזי להגיד שאת בטוחה בו. אם את מבינה אותו קצת, אל תעיזי להגיד שאת לא מבינה אותו בכלל. אם טוב לך הרבה, אל תעיזי להגיד טוב לך קצת. אם טוב לך הרבה ולא טוב לך מושלם, אל תעיזי להגיד שטוב לך מושלם. לא, בדיוק מה האמת. אם את היא מפוקסת מה האמת, את בסוף תגיעי להן הגדרה. אז בסוף תראי שרגע, גם זה שזה יש וזה אין, לא פתוחה בזה ב-100%. ואז היא יחבר אותך לצד השני של המטבע, שבו אין הבדל בין היש והם. תסבירי. זה 100% הצלחה. אין פה עוד זה. עושה את זה, עובד לך. עדיין תשאלי. ברור, בסדר, בסדר, חגי, חגי. אני אבל אומר לך, זה אין פה... אנחנו רק יכולים לתת עצות איך לעשות את זה. אבל בעיקרון... זה לא מורכב יותר מזה. זה לא כאילו, טוב, את צריכה לצום 30 שנה. לא, עשית את זה, קיבלת. את רוצה מחר, מחר קיבלת. אז מחרתיים, מתי שתרצי, קחי תחשק לך, כנסי לאכול. את הגיבור שלך זה פשוט. אחרי שהבנתי זה פשוט. כל דבר אחרי שעשינו אותו פשוט. מה שאני מנסה לעשות זה לגרום לך שזה יהיה פשוט, אבל אני חוסך לך את החיפוש. אני נותן לך לחפש שם, ואם תחפשי קודם שם, את תמציא, תפסיקי לחפש. אני לא חוסר לך את החיפוש, את עדיין מחפשת. זה גם כן באיזושהי רמה... קודם תסבירי מה אמרתי. שאם אני לא בטוחה במשהו, להיות איש אמת, זה אם אני לא בטוחה במשהו, לא להעיז להגיד אותו אפילו. ובתכלס... אין לי פשוט להגיד אותו, תגיד אותו. או נגיד, אני אגיד אותו, אבל אני אבין... בתוכלי להידע שזה... הם משוגעים, הם משוגעים כדורי בשפתם. כן. ובאמת שלי, אני לא בטוחה בשום דבר. אני לא בטוחה בשום דבר, מתוך החיים שלי, כן? אני מסתכלת על החיים. קודם כל, עכשיו לדוגמה, עכשיו לדוגמה. באמת שלי לא בטוחה בשום דבר. קודם כל, פה אני לא בטוחה בשום דבר. את ראית, יש כבר את החוץ מזה. כן, נכון. קודם כל, באמת שלי לא בטוחה בשום דבר. לא, אני אסיים, בסדר, אז אני אפילו זה רגיל. את לא תגיד לא בטוחה בשום דבר, תגידי ברוב הדברים. 99.9. זה לא נכון. בטח לזה לא נכון, יש מלא דברים שאת בטוחה בהם. עכשיו, השאלה היא גם בעוצמה. שאלה עד כמה את נמצאת באמת שלך. עד כמה את באמת שלך. האמת שלי זה הכל לפי מה שאני רואה בעיניים כרגע.
כל דבר שאני רואה אותו בעיניים, תשאל אותי, יש שם ספרים, אני אגיד לך, כן, כי אני רואה. לפני שאתה מצלי קדימה, מה הבנת מה שאמרתי קודם? אז אם אני לא בטוחה, לא להגיד, להגיד במדויק. לפני כן, לפני כן. קודם כל, בקו הכללי. מה הקו הכללי אומר? זה איך, זה כבר מה זה אומר בפועל, לפני בפועל, מה זה אומר בתיאוריה? שאם אני אבדוק, אם אני אבדוק עם עצמי, והגיע להבנה שיש ואין, זה היש ואין, זה הנפרדות, ומעל זה יש עוד משהו שהוא קיים בו זמנית. זאת אומרת, אפשר להגיע לחוויה שכן, כן, יש את היש והאין, ובו זמנית להבות שזה אין הבדל ביניהם. כי במצד האמת, באמת יש ואין, ובו זמנית אין הבדל ביניהם. במצד האמת יש, אין, יש ואין, ובו זמנית זה אין הבדל ביניהם. עכשיו, זה לא לימדו אותך מעולם בעיקרון, כי כל מה שלימדו אותך זה יש, זה אין. אבל אם היית מצליחה בשכל שלך לראות שלמרות שזה יש וזה אין, אף על פי כן אין הבדל ביניהם, אז היית ככה חובת המציאות. תסבירי. את הבנת? אני, מה שהבנתי זה שלאורך כל החיים לימדו אותי, הרגילו אותי, שיש ואין. רק לימדו אותך, זה דברים שהוא לחבורים מאליהם. כאילו, ברור, זה פה, זה שם. לא צריכים להגיד לך, זה פה, זה שם. כאילו, אחר כך אמרו לך, זה שם זה ושם זה. יש איזה מנגנון שעובד ככה. זה יש הפרדה, כאילו, ברור שיש הפרדה. כן, זה המנגנון שעובד ככה. של יש ואין, שם, פה, הכל, הפכים. לפני, אחרי? כן, הפכים. הפרדה עד להפכים. כן, עד להפכים. הפרדה, שתיים. כשהסתכלת לפה ולשם, כבר היית שניים. אוקיי, זה מה שאת יודעת עד פה. זה מה שאני יודעת עד פה. את בטוחה בזה ב-100%, שזה פה וזה שם? כן, אני רואה את זה בעין, וחובה את זה. וזה מה שאת יודעת. זה מה שאני יודעת. יש משהו שאני לא יודעת, שהוא מעל... שאת יודעת, אותו רק הוא לא מתבמר, הוא רק לא בא לידי ביטוי אצלך. כן, הוא לא בא לידי ביטוי. אם לא היית יודעת אותו בכלל, לא הייתי יכולה להבין אותו גם עכשיו. את יודעת אותו, רק הוא לא התבונן בו אף פעם, לא הפעלת אותו. אוקיי, שזה בעצם חוויה של... הבנה, שאף על פי שיש את הנפרדות הזאת של יש ואין, ימין ושמאל, ימין ושמאל, למטה למעלה, לפני הרי, כמול מחר, יש מעט זה הבנה שאין הבדל, אין הבדל בין ימין שמאל למטה למעלה, לא, שגם יש זמנית, וגם אין. שגם יש וגם אין, ובו זמנית כאחד. כאחד. שזה יש וזה אין, ואף על פי כן זה אחד. וזה לא הגיוני, ואף על פי כן זה ככה. זה לא הגיוני, כן, זה לא הגיוני, אבל עכשיו השאלה נשאלת לי, איך חווים את זה רגע? כאילו, בעצם אפשר להגיד. כלום. תקדמי. השאלה נשאלת לי, זה איך חווים את זה. אני אמרתי לך, איך חווים את זה. קודם כל, זה הבנת את הנקודה. הבנתי. עכשיו, איך חווים את זה? תשובה על ידי שמתחילים להתבונן על מה שאת כבר מכירה. מה את כבר מכירה את הנפרדות שלנו? כן. אם תסתכלי לתוכו עד הסוף, או שתסתכלי מחוץ עלו עד הסוף, תגיעי בעצם לאותה נקודה, נכון? אם תסתכלי לתוך הדבר או מחוץ לדבר לגמרי, תגיעי לאותה נקודה בסוף, שאז תראי במו עינייך שלמרות שזה יש וזה אין, למרות שזה ימין, זה שמאל עם אחד. קודם כל זה העיקרון. עכשיו, מה זה אומר לי? מה הבנת? הבנתי שאם אני אתבונן פנימה עד הסוף, סלש, החוצה עד הסוף, או החוצה עד הסוף, כאילו זה העולם שלנו, זה העולם שלנו, זה הכדור. יש כאילו חלל מקום וזמן, נכון, סגור. נכון. אם תסתכלי מחוץ עלו, יש את הפרספקטיבה שבו זה אוכלת ממשהו נוסף. אם תסתכלי לתוכו, גם בעצם כאילו להכי קטן, בעצם הגעת למהות שלו, בעצם הבנת למהות שלו. כן. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? זה אומר לקחת חוויות של נפרדות ולחקור אותם עד הסוף, עד שהם יהפכו לך לחוויה של אחדות. תסביר לי עוד פעם. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים יש ימין שמאל. נכון. מה אני טוען? אני טוען שימין שמאל, אבל בו זמנית הם באותו מקום. ימין שמאל הם באותו מקום. הם באותו מקום, ימין שמאל. הם גם ימין שמאל וגם באותו מקום בו זמנית. זאת אומרת, אבל איך יכול להיות? עכשיו, אני טוען שאם תתבונני לתוך
המשמעות של הימין ולתוך המשמעות של השמאל, תראי שזה באותו מקום. כי זה יוצא מאותו מקום הכל. לא, שהם כרגע באותו מקום. לא אכפת לי, אצלך בדימוי כי זה יוצא. אני אומר לך, כי אם את תרגידי, אני חייבת להבין מה זה אומר ימין, מה זה אומר שמאל. מה זה? מה גורם לזה להיות שם? מה זה המקום הזה? אם תחקרי עד הסוף, את תראי שימין ושמאל נמצאים באותו מקום, כרגע. שהם גם ימין ושמאל, והם גם כרגע באותו מקום. אוקיי? תראי שגם אין הבדל בין מקום לזמן, וכו' וכו'. עכשיו, מה בעצם אמרתי בזה? אמרתי, אם תקחי חוויה של נפרדות, ימין-שמאל, ותבררי מה זה ימין ושמאל, זה תפיסת מקום, מה זה מקום, תגלי שהמקום, למרות שהוא שונה, הוא באותו מקום. הוא אחד. במקביל לזה שהוא נפרד, הוא גם אחד. עכשיו, מה זה אומר לגבייך ביום-יום? זה אומר שאת לוקחת חוויות של הפרדה אצלך. ביום-יום יש דברים שמפרידה. משהו שמפרידה. זאת אומרת, זה טוב, זה רע. זה מותר, אסור. את אומרת ככה. חוקי העולם אומרים שזה מותר, זה אסור, אין בעיה. זה מותר, זה אסור. אבל אני עד הסוף רוצה להבין למה זה מותר, למה זה אסור. אם תחקרי עד הסוף, למה זה מותר, תקבלי מה אמרו, אמרו מותר אסור, אין בעיה, מותר אסור, לא מתווכח. אבל אני חייבת להבין למה מותר אסור. אם תחקרי עד הסוף, למה אמרו שזה מותר ולמה אמרו שזה אסור, את תראי שזה מותר, זה אסור, ובו זמנית אין הבדל ביניהם. זה היה דוגמה אחת, תסבירי אותה. אני יכולה לדעת לך את מה הדוגמאות. כן, זה אותו דבר. אם אני אחקור כל דבר שהוא ביום-יום שלי, שאני מפרידה אותו. דוגמה של... כפכפים או מגפיים, דוגמה. לא משנה, כל דבר שמביא אותי למצב של... הפרדה. אם אני אחקור עד הסוף, עד הסוף זה עד הסוף. עד הסוף. היי, דאף, תן לי כוח, לא יודעת. אז זהו, אז מה זה עד הסוף? חכי. קודם כל תחזרי על מה שאמרתי. לא אכפת לי שאלה מוזכות. קודם כל צריך להבין מה נאמר. אוקיי, אז אני אומרת, אם אני אקח משהו ביום-יום שלי, שאני מפרידה, ככה או ככה, בין זה לבין זה. לראות ערוץ אחד או לראות ערוץ שתיים. כל דבר ביום יום, מדברים הקטנים. מי צודק, הפלסטינים או היהודים? סתם משהו, שאלה כלשהי. שאלה כלשהי, ואני אחקור ואבדוק אותה.